מספרים לעצמם, לא בציבור, יצר ספר לפני 10 שנים שאנחנו ברוכים, דוקטור אנחנו ברוכים, אבל באופן כללי הסיפור לא מסופר. ואם מסופר, אז הוא מסופר בצורה כזאת של כאלה שברחו מהקרב, דבר שלא היה במתחם, אני לא יודעת עושה. קצור, אלומים עולה לעינה, והיא עולה בשתי עליות, יש לנו עלייה א' ועלייה ב'. עלייה א' היא עלייה על גבעה שנקראת היום נקראת יהודה. כאן במקום הזה, 3 שנים אחרי שעלינו, עלה החבר שלנו יהודה קינן על מוקש, ונהרג בתקופת הפרדה יהודית, ואנחנו כאן קראנו לגבעה הזאת גבעת יהודה על שמו. במקום ההוא, 3 שנים קודם, בשנת 66, עלינו, ושם היה אירוע, מה שנקרא, עלייה. זה היה בבית. אתה מקיימים את ה... כן, הרי המחמדה היא אפילו ספק תאורייטה, נכון? מה
מזון לשתי ארוחות. זהו, אז מזון לשתי ארוחות, זה צריך לשבות שם, בתנאי שאתה מתכוון בערב שבת, להתכוון למלך לכיוון ההוא. אז סדנו שם בקופסת הפינה וזה, והיינו אמורים ללכת לצד, ואלינו היה נראה שיהיה כאן זרימה דו-כיוונית בינינו לביניהם. אפשר לספור על יד אחת, 52 שנה מאז שאנחנו פה. הילדים, ודאי, חום הזה, הילדים עוד נמוכים, אז מדי פעם היה שבסופו של דבר, אנחנו שומרים על המנהג המאוד מאוד חשוב בקיבוץ הדתי, שהיישובים הקרובים הם נורא נחמדים אחד על השני, אבל כל אחד שומר על זה הוא טוב. ונשמע כמו קוץ חודש חודש. זה נשמע כמו שדה אליהו וטיר עצמי, שדה אליהו עם אחות ה... כשתקיר עצמי בחוד הטלוויזיה את השחור הבא, זה יהיה עוד גמור. תגיד מילה. הלכו למעט הגיבוע אחרי זה. אחר כך, זה אחר. מספיקי, תגיד מילה על המאבקים, מה חלוש של... שנייה, שקיפו. בסדר. יש לי מנחה. בקיצור, אנחנו עולים מהנה, והיישוב הזה הוא... אפשר להגיד יישוב משעמם, אפילו להגיד 52 שנה, יישוב משעמם. כמעט אין... אם בין פרץ בית צבחה ונמצא בפורותינו פה ושם, תמיד אפשר לריב על בריכת שחייה, אם היא מעורבת או לא מעורבת. אז זה באמת הפתרון היה. היה הריב, זה באמת היה משמעותי בשנים הראשונות. עד שהרב אריאל, יעקב אריאל, והבמה ותמם, נכניס את מקום שיהיה מעורב, קוראו את המשפחות, אז זה יסתדר. אז קוראו את המשפחות, והבריכה, והבמה, מקומו משלום, באופן כללי, יישוב חקלאי, דתי חקלאי, שיתופי לגמרי. ואחרי במשך 52 שנה, נפרנס נעמל טובה בהחלט בצורה טובה. מסודרים כאן בגנים. בעיקר. איך סבא שלי היה אומר, תן חלק לשבעה וגם לשמונה, למשנה, וקהלת. אז זה פחות או יותר מה שנקרא נשים מעורב. יש לנו רפת גדולה, יש לנו לול גדול מאוד של פטם. יש ידעה שם שם גיבולי שדה, אנחנו מאבדים יחד עם עצמונה כמעט 20,000 דונם. מה עם פאנלים סולאריים? גם, אבל לא על הגב, רק על הגבולים עצמם. זה לא חלון השטח. בשלב הזה עדיין. אנחנו הולכים לאיזשהו תפקיד מסוים. בכל מקרה, משק גדול מבחינה חקלאית, ומתפרנס יפה למרות השנים האחרונות שהם שנים חצי קשות, לא, בגלל החקלאות שלנו בגלל הייצור וכל הדברים האחרים. בגלל? ייצור. בעיקר הנושא של הייצור ורוסיה וגם המגנז, לא תמיד עוזר בדיוק, אבל אנחנו בסך הכל ממשיכים להתפרנס יותר מחקלאות. אז זהו, זה מה שהיינו מספרים. שאל אותי על ה... זהו. כן, היה לנו אירוע אחד שהוא מאוד משמעותי, גם לנו היה ראש הקרב, זה הקרב נגד נחל עוז. האדמות, האדמות היו שייכות לקיבוץ הזה, כי אתם יודעים, הקרקעות שייכות לפי תמורות. מי שאולי היה קיבוצית או שם יודע שהתמורות מרצות סביבם והמשקים, היישובים קיבלו את זה לפי נחל. ונורא היה חשוב לקיבוץ הדתי להחזיר את היושנה ולהחזיר את האדמות בחזרה. כשעלינו, התחלנו לקבץ את האדמות מנראה ומסעד שנתנו חדווה מסותרת נגיד, ובערים, ואפילו תלמייה רחוקה אלינו, ניתן כמעט 600 מטר. אבל קיבצנו, מי שמאוד מאוד מאוד התעקש על זה, זה היה כיף. אז אדמות של כפר תרום? מה? לא, אדמות של בארות יצחק. אדמות של בארות יצחק. אנחנו קיבצנו דת חדומה. מי שמאוד מאוד כעס על העניין הזה, זה היה קץ הלב, לימים קצרו זרה. כן, היה שר החקלאות, הוא אז היה מרכז המשק מאוד מאוד כעס על זה שהתנחו את האדמות מחדש, והיה ויכוחים גדולים, גם אנחנו מרות. נכבשנו קצת מבואות אחד לשני, אבל בסוף הסתדרנו ואנחנו באמת חיים מולם בהחלט בשלום, אפילו יש לנו שותפות הרבה. בעוד עצמם, קיבלו אדמות בסוכנות היהודית או שהם קיבלו לבד? הם קיבלו את זה בקרן קיימת. קרן קיימת. מה שקרן קיימת? קרן קיימת. גם שם היה פייק. כלומר, איך קנו את זה? זה יותר קיימת רכשה אדמות, אבל היא אמרה שהיא רוצה שישימו שלט של דבלין. אז יש תמונה ששני אנשים, ביום יצחק של דבלין
באירלנד, יקירי הקהילה, שני אנשים עומדים עם שלט שכתוב על הדבלין גדול, כמובן אחרי הצילום הורידו אותו, אבל האדמות נמסרו לדורות אצלם. בקיצור, מה שעניין אותנו באמת זה משק חקלאי, כדי לסדר את הסיפור שלנו, לייצר את הסיפור שלנו. מה שלא עניין אותנו, ואולי אפילו ניתן סוגת אחד, את הסיפור של דורות אצלם. אנחנו אמרנו ככה, אם הם לא רוצים לספר אותו, והם לא מספרים אותו, מי אנחנו שנספר אותו? התנועה, היה לה המון דברים לעשות בכל תקופה הגדולה הזאת, ליישב את היישוב מחדש, לא סיפרה את הסיפור של דורות אצלם, כן, לא סיפרו, ואנחנו אמרנו, אוקיי, בסדר, אז תודה רבה, קיבלנו את האדמות, אנחנו עכשיו מייצרים סיפור חדש. כשהתחלנו להתחתן, אצלנו התחתנו באמת הרבה בתוך הגרעין אחד, אחד בשניים, בשניים. היינו נוסעים למגדל ומצטלמים, מה שהיום קרוב יהיה בוקינג, כן? מצטלמים על יד המגדל, זה אותנטי שאנחנו שם. בבזל. כן, המגדל הזה. הרב המגדל התחסר? ומה שאנחנו לא רצינו לסדר את הסיפור הזה, אבל אנחנו אמרנו, אוקיי, הוא קיים. אז כשהילדים גדלו, אז היינו נוסעים ועושים תחרויות, מי מגיע למגדל וחוזר להנה, גם זה עמד במקומו עם הגוף כדורי, מסתכל עלינו ואומר, הוא יגיע זמנו. ובאמת, עד לפני 10 שנים, לפני 10 שנים, אחד הסיורים, עשינו את זה במשפחה שנקראת משפחת אופן, אולי אני מכיר, לא מכיר. שהיו חברי אדונים, והבן שלהם נראה כעצון המצוקים. בשביל ישראל, בשביל ישראל, בשביל עם ישראל. בשביל אבי. בקיצור, היינו אחד מהסיורים, אני חושב שנפל, ונפס אותנו את הילדים שקוראים לו עופר רגב. הוא ואשתו, שניהם מדרכים מטורפים, בקיצור, תפס אותם ואמר לנו כהאי לישנא. הוא אמר, הלא תבושו, המגדל לא מתחרב ואין איש שם עליהם. אני ציטט את חגי הנביא, כאילו נהייתה אהבה. לא אמר בדיוק ככה, אבל אני עוד הוספתי כל מיני דברים כאלה, אבל זה היה הרעיון הגדולי. הוא אומר, אף אחד לא מספר את הסיפור, המגדל מתחיל להתמוטט, מתחילים לקרוא לרשת הכל כבר. אני צריך לשים שם שלט מסביב, לא מתקרב, והכל חרב, ואף אחד לא מספר. לא יצחק לא מספרת, מסיבות שלה. הקיבוץ הדתי לא מספר, כן, בזמן ואתם אין לכם חשב. אז חשבו את זה ככה. שימו איזה שלט, ואני אומר, האבנים המתגלגלות, וזה ייעלם בתום הנשייה. אני שוב לא יודעת צפת השלט שלך, כאילו מה שאתה חצי מפה מערב. עזבו אותו בלבדק, כמו שאתה חצי. ולמה לקחת פירות וחצי הצידה? כן. למה לקחת פירות וחצי? למה לא שקרו? בגלל קוסת תמונה. והדבר השני, שנחל עוז כבר היה ב-51, כבר עלה. והמרחק הוא 800 מטר. למשבר עוד יצחק. אין היגיון להקים יישוב, כולנו את הרעיון שלנו היה לשבת כאן גם בקריצה הזאת של אל סעד לבין בארי. התקופה הזאת באמת הייתה תקופה קשה מבחינת הפלאים, נכנסו, וזה היה גם ביטחוני. וגם להחזיר על דבר מה שנקרא להחזיר את הרדיו שלנו. אבל הרעיון היה משלט כאן. גם כשהגענו, המחנה שם היה כולו כפי שהוא נשאר במזרח. גדרות, בתים הרוסים, אפשר היה למצוא כל מיני דברים אפילו של גן הילדים שם. הכל נשאר כמו שהוא במשך 19 שנה. נחלות לא לגור. עד שהגיע בשנת 79-70, הגיע השילוב הקטני הזה של טפטפות ומתנה. הגיע סל מנגור והביא את הנושא של המדינה וכל הארץ הייתה מהמדינה. שמחה בלסי מציא טפטפת, שהטפטפת יודעת לטפטף ולהגדיל את היבולים, ושניהם חברו יחד כדי שכל שטח פנוי בארץ יהיה איכשהו באיזושהי מדינה בדרך אחרת, ונחל עוז יהיו מלכי המדינה. דבר ראשון שהם עשו הם הביאו שופל וניגעו אותו למחנה, ניגעו אותו לגמרי לגמרי, ישבו על התמידה. וזרוק אותו. עשו נכון, כי היישוב, הכל היה נראה נורא כמו תל ברקנים כזה. שורה תחתונה,
החלטנו אחרי שנעלבנו נורא ממה שהוא אמר לנו, ונעלבים תמיד כשאומרים לך משהו אמיתי בפנים, והשורה התחתונה הייתה שהחלטנו לקחת לעשות מעשה על מין. חברנו, מיד לבדתי בקיבוץ הדתי, חברנו גם חמיה רב, קיבוץ הדתי, יבנה, ואנחנו ברוך למתארות יצחק, חברנו שלושנינו ואחר כך חברנו את זה לאיזושהי עמותה שנראית גרות בנגב, מלפני 10 שנים, ומה שאתם רואים כאן, הכל תוצאה של המהלך הגדול הזה, שיבצנו את המיטה, ופתאום נברא שיש כל כך הרבה אנשים, שעד עכשיו נצרו את גרות יצחק בליבם, פתאום הם יצאו אותו החוצה בסיפור, ורוצים לספר את הסיפורים, גרות יצחק עצמה התפלאו מרוב, איך כל כך הרבה אינפורמציה חוזרת, שהם אפילו לא זכו, לא יודעו, כי לא עשו מזה משהו משמעות. למה הרבה את הסיפור הסיפור? אז נראה את הסרט אחד הרבה. ו... כמו שעבר. מה? כמו שעבר.
מה השם של אבא? יוסף. פלסמות ירושלים. מה? פלסמות ירושלים. יושב ירושלים. אנחנו נשאר עכשיו. הייתי אנשים יושבים בתוך מטרן מגזר התנוח. יצאו מקום שבו אפשר להכניס הרבה מאוד קצית כאלה וזה חומות אבות של המגזר. אז זה היה מקום נכון. שם היינו בערך כמה חודשים עד שהגיעה הבשורה שלאבא שלי היה צריך לנסר את כל ההבנות לפי רשימה שהוא קיבל מי בחיים ומי ירש לשם עם כבר עצמם את הדבר היה מספר קטן הוא היה מכבר עצמם מה זה? אני חבר את זה כן, אולי גם להקדים אנחנו מנגדים, אנחנו נספר את הסיפור של בעוד יצחק ובמצב הזה הם מרגישים ש אין להם יכולת להמשיך בצורה הזאת, כי מי אף אחד לא דואג בקיבוץ המשפיע הזה. אף אחד לא חומר להם, לא השמיטה ראשון, חייב לשמור על הערך הזה, ואומרים לו, אוקיי, אנחנו מבינים את הדבר, אבל אנחנו לא נתפנם מבלי שיהיה מישהו אחר שיבוא במקומנו. חנוך אומר להם עליי. חנוך בשנת 46 היה שליח, חתם התנועה, למחנות הערבים באירופה, הוא יחד עם אבא שאנחנו ברוך ומי שהיה חבר כרצבי באותה תקופה והם מביאים גרעין שנקרא גרעין אחדות. גרעין אחדות הזה מגיע יושב בראשון ושם מחכה לעלות עם קשר ותחתר מלחמה. הוא יורד אליהם ואומר להם, אני חי גרעין, אתם עכשיו עולים להציל את באור אותך. אז הם אומרים לו, אנחנו מבינים אחרי זה להקים מישהו חדש, אומר לו, צר התנועה, להקים את גאות. גרעין אחדות יורד עם השיירות של חטיבת הנגב לכאן, ובודק את כל פעם הם מגיעים ומסתננים, וככל שמגיעים להנה, האנשים מכל אישית מתפנים, והם מתיישבים באזור חזן, אם לא יהיו להם לשבת שם באזור ליד גאות יצחק, ויש את הגאלמה והבתים של הטמפרים, שם הם יושבים במשך תקופה מסוימת, לא משנה, הסיפור הוא שם. שלוש שנים. מה? שלוש שנים. כן, כמעט שלוש שנים, אבל הייתי בינם למון, בין המושבתי והטבות בבני יעקב, הם שמרו את הנכס. ועוד יצחק עבודים. זה ביחד עם... מה? זה ביחד עם אחר שפונו מנחלים. נכון, הוא שלוש שנים. אז בקיצור, הם פונו, ואז האנשים בגאות יצחק אומרים, אוקיי, אנחנו מבינים את המסר, אז מתפנים, והתחילו להתפנות, ולעומת מול הגרעין שהגיע אל הנגב, התיישב פה, במקום הזה במשך כמעט שנה וחצי, עד גמר המלחמה ואחרי גמר המלחמה. אנשי בגאות יצחק פנו לשם, היו דיונים ביניהם עוד לפני הפינויים, אם כל הרגל או לא, היו גם מהצעירים שדווקא דחפו להישאר, והיו אנשים שאמרו, אבל אי אפשר ככה לבנות. האורגן הזה שנקרא בעוד יצחק התברר, היה ברור להם שהוא לא מחזיק מעמד, ואף אחד לא ידע, לא לפצועי, לא לאלמנות, והעיתונים שצריך לתת לזה. והתוצאה הייתה שעוברים ומגיעים ליישוב מחדש. ובמקום הזה די בהתלהבות, כלומר חזרו חזרה לעצמה, בנו את היישוב, הוא יישוב עם המסורת הפנימית שלו. אבל סדרו אותו חוצה, אני לא זיהו. עכשיו בן גוריון, ברשמתו, לא סיפרו. לא סיפרו את הסיפור. שלהם לעצמם הם סיפרו אותו כל שנה. אבל לא סיפרו אותו החוצה. הם לא עשו שיקום במרכז הארץ, ליד המשפחות המורחבות וליד בתי חולים. כן, אבל קצת שאני צריך לזכור שבאותה תקופה זה היה כשהם פנו, עדיין המלחמה לא תמה, והיה תוך כדי, הם היו את הצדק, הם של קרבות, אתה בטח יודע את זה, אם אתה מספר שם את הסיפור של הגבול, אז אפילו מנחם בגד אחד מהחברים שנהרג שם, שהיה אחד מהאלה שיצאו מתוך היישוב לטובת האלמנה. בשורה התחתונה, הם לא סיפרו את הסיפור, בן גוריון לא נתן להם את הפירומים. הוא ירה את החץ וסיבד את המטרה. הוא אמר, רק יישוב שיושב על אדמתו, הוא שר לשבת על אדמתו, מקבל את אותו פירומים. אז כבר הציון לא הייתה להם
בסוף, היה גם דיון לגבי כפר עציון, אבל לחזור, שייך לירדנים, לאן הם יחזרו, שום דבר בין אנשים שיחזרו, כולם מתו, כמעט לא. והילדים הקטנים, צעירים, אנחנו לא גדים כזה שיכולים לעלות. וכפר עציון קיבל, נירים, בארי שלו, כמעט לא נודע לנירייה. קיבלו באיזויות הגומיות, ולראות עכשיו, שעמדו לקרב גבורה כזה, לא קיבלו את הלכם. וזה פגע בפגיעה מאוד מאוד קשה. אפשר לראיין כל מיני אנשים בגלל שאוכל כמה זה יפעים היום, נשארו שניים, שתיים, נשים, מערכות צעים. וזה סיפור בסיפור. עכשיו, כשאנחנו באים לספר את הסיפור, ואנחנו מתחילים להתחבר, נוצר שזה מה נוספת. אגב, היה שלב מסוים בשנות ה-70, שהיה איזשהו, נוצרה איזו מציאות כזאת שאפשר היה לפגוש כאן באזור חוות הזרע, קרקעות, והיה דיון בתוך בארות יצחק. האם להתפנות מבארות יצחק המזרחי, אחרי שהם כבר שם 15 שנה או הרבה זמן, להתפנות ולשבת פה. היה שם פיקוח גדול, אבל שנשארים במקום. אחת הסיבות הייתה הייתה שהתחיל שדה התעופה להתרחב והרעש הזה של שדה התעופה מעל בארות יצחק, כל הייתי שם. כל שלוש דקות נופת מטוס ורעש אימי על בן-גוריון. הפיצול החדש, ואז הייתה איזה דילמה עולה לעולם, אבל בסוף זה לא התקיים ולא נמצא. שורה התחתונה, אנחנו החלטנו לספר את הסיפור, עכשיו נוצרה הבעיה העדינה הזאת, איך אנחנו מספרים את הסיפור שהוא לא שלנו, הוא סיפור שלהם, אבל אנחנו החלטנו שאנחנו מספרים, כי אין לו סיפור אותו, ואנחנו חשבנו שזה נכון לעשות את הדבר הזה ולהציף מחדש את הסיפור הזה עם הפייבים והקשיים שלהם. לאט לאט נוצר הפייבים הקלים שמחות שלא אהבו את הדבר הזה, והם אמרו, זה שלנו. אבל פה בקיבוץ אמר להם, אוקיי, זה היה שלנו, למה לא סיפרתם אותו עד היום? ויש ארכיון, אבל אין שום דבר ממשי שמספרים. ואז הוא אומר, אוקיי, אז בואו נתחיל לספר אצלנו, אבל הוא אומר, אבל הסיפור בנגב הוא לא הסיפור של בארות יצחק שיושבת שם. שורה תחתונה, אנחנו בעזרתם, יחד איתם, פעילות בעיקר שלנו, אבל בהסכמה שלהם, התחברנו ביחד, יחדנו מקיבוץ הדתית, ופתאום מתברר שיש הרבה גופים שרוצים לעזור. חברת חשמל אמרה שהיא תחבר אותנו למגדל, מהעמוס חשמל, אבל אנחנו שם עם השם. אמרתי שעבר את חברת חשמל. חשמל לבעלים, אה? תאורה למגדל מים? כן, לא זאת שלא עושים את זה, תאורה, למה להבדיל זה, למה במיוחד היום נשים סתם שם את זה תאורה, ולא על הדבר המחרות. אבל בכל מקרה, פיתחנו את המגדל, קרן קיימת, ומשרד החקלאות, וגופים, והחבר פינסקי מקרן מורשת, עם מישהו מכיר. יהודה יהודה פינסקי. מה? יהודה פינסקי. לא יהודה. אובי. אובי. יהודה זה מולאב. ירדיה אובי פינסקי. שתרמו בקיצור תרומות מאוד משמעותיות, מיליונים, גם בשיפוט של המגדל והבנייה שהוא מחדש, של האזור, לא מחדש של האתר, לא אתר, וכל המשולש הזה שתנו כאן המבנה הזה שתובעתי פה למעלה ולמטה כמרכב מזרחי, חיברנו אותו לתוך התיירות. כל שנה יש לנו מצוות בין 10,000-15,000 איש שמגיעים אליהם וגם, אבל במגדל של התות וחגים, על מגדל פתוח, אני מניח שזה אפילו כפול, ובלי פרסום יותר תיירות. החיבור בינינו יצר איזשהו מוצרים מוצרים נפלאים שלהם, שהם הביאו אלינו כדי שנספר את הסיפור שלהם. לפני שבוע ימים היה חלק בתמוז שזה יום הקרב, כל הקיבוץ, הנערה, נשב ונשותיו וילדיו וכולם באו אלינו, והיה טקס מאוד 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 מכובד, הרבה מאוד סיורים שאנחנו עשינו יחד איתם, באנו למגדל עם האוגדה, היה חיבור מאוד מאוד. פעם בשנה אנחנו עושים גם כנס משמעותי, אני חושב ש-400-500 איש שמגיעים אלינו, ואנחנו לוקחים כל פעם נושא מסוים מתוך הנושאים שקשורים גם בבארות יצחק, אבל גם באזור כולו, ובאורך השם יש עכשיו מעל שקשורים לספר, אז אין לנו
למשל היה נושא אחד שהליכה מתוך ההפכה, שנשות דעות יצחק, שהגיעו לדעות יצחק מתוך השואה, מספרות על עצמם. ואז דיברנו את הסיפור הזה של השואה ושל הכתובה, ביחד שנה פחות שזה יהיה, שנקרא מילה אחת, עזה, לא ברור לבידות איך אנחנו עושים את זה, אבל בעזרת השם, חוקרים חשובים וטובים הצטרפו. מה שאתה רוצה לראות לכם, זה שני מוצגים, כי אני חושב שזה קצת. שני מוצגים, לא חשוב, לא חייבים לעמוד, אבל יש כאן לראות השראה, פה בפרי המשמר הזה. מה עומד מאחורי הסיפור הזה של לראות השבת, או מה עומד בכלל מאחורי הסיפור של משפחת שוורץ? מרים שוורץ היא חברה בבארות יצחק, היא בהפגזה הראשונה נפגעה בגב והיא בהיריון. היא מפרינה במבצע תינוק לבית ספר תלפיות, ושם יש מערכת מכתבים בינה, מרגשת מאוד בינה לבינה לבין בעלה. המכתבים נמצאים אצלנו, הייתם, שהמכתבים נמצאים אצלנו, ובין היתר, אחד המכתבים כותבת מכתב מחמיר לב, היא כותבת כמה שהיא אוהבת אותו ומה יהיה וזה, והוא מחזיר לה במכתב, ואחרי שהוא אומר כמה שהוא אוהב אותה, אז הוא אומר, בקשר לילד, תקבלי את ההחלטה הנכונה. ככה, משהו. וליבה ליבו, ליבו מה שליבה, והוא נהרג בקרב. הילד כמובן נולד, דוד פורט, התחתנה עם עוד מישהו לא קשור אלינו, שקשור למשפחה אחרת, אבל היא אותה מרים שוורץ, ילדה את הבן דוד, שהוא חבר העמותה שלנו, הוא חלק בלתי נפרד מאיתנו, הוא כמובן חבר בארות יצחק. אז הנה מרים שוורץ עם הבן הראשון, אחרי זה נולדה בת אחת עדנה, והבן השלישי דוד, ואנחנו יצרנו כמובן את הקשר האמיץ בין המשפחות ובינינו. אנקדוטה, כשהתחלנו לשפץ את המגדל, אז הוועדה לבניין ערים, אנחנו יודעים, יש תמיד ועדות כאלה, באה הוועדה ואומרת, מה עם יותר בנייה? יותר בנייה למה? למגדל, לבתים, מה הסיפור שלכם? זה היה נשמע יותר כבדיחה גרועה. אבל אמרתי לנחום ברוכי, אמרתי לו, הוא היסטוריון, אמרתי לו, אתה יודע מה, לך תחפש, אולי באיזשהו מקום תמצא אולי בבארות יצחק, במקום אחר תמצא משהו. בלילה הוא מצלצל אליי, מהארכיון הלאומי, בוואטסאפ אי אפשר היה לצלם ולשלוח, הוא אומר, אני מחזיק מעטפה, ובו כל ההיתרים, היתרי הבנייה של בארות יצחק בשנת 45. אמנם רק לשנה, אז כבר לא תוקף, אין תוקף, 46 נמצא. אז רק בשל הפעולות, תלינו כאן אחד מהם, כמובן עם חתימה של הבריגדיר מעיר המחוז, עזר, כמובן באנגלית, וכאן לשון הפיקטריה תלינו את היתר בנייה של מקווה, ואיך הם קוראים למקווה. אבל זה היתר לשנה אם אתה לא בונה, אבל אם אתה בונה אז זה היתר בדרך, גם היום. גם היום עושים היתר לשלוש שנים. אם בנית, אז בנית, אם לא בנית, היתר בטל. איפה אתה יודע את זה? הוא בעניינים, אה? כל סיפור אחד, הוא אחד. כן, אמן, נותיך, היתר לשלוש שנים. סיפור. גם הוא יוצא דורן, דורן שני גביעי קידוש, נרוחים זה בזה. הסיפור, מאחורי הסיפור הזה עומד דמות מופלאה שנקראת שמחה שטרסבורג. היא מיטת שואה, התחתנה במחנות העקורים עם ינקו בעלה, ויורדת לנגב, ובשמחה. פה רואים מיד את כישוריה המעשיים, היא מרכזת המכבסה, וגם עובדת במטבח, בחורה מעסיק ונחמדה מאוד. בזמן הקרב, לפני הקרב, כשהתחילו ההפגזות, בינו את הילדים, בתי הילדים בנו, המשפחות עולות מהאוהלים בתוך בתי הילדים, בגלל ההפגזות בקרב, יורדים כל האנשים מהבתי הילדים לתוך העמדות ולתוך התעלות, ואת בתי הילדים כובשים המצרים, כפי שראיתם בסרט. חומד אחד
מהקצינים הנצריים את הגביעים ושם בכיסו. כאילו של השבת, ובינו לא כל כך ברור, אבל הוא שומר. כסף, בסוף הרמדאן. כסף. בינתיים נעזוב אותו רגע, שמחה יורדת לתעלות, ושם נעשה את הכל בפשטות. דבר ראשון, היא מציעה את עצמה להיות הקשרית שרצה בתוך העמדות, בין העמדות. מתברר שבין העמדות אין קשר, האלפוך נגרע במים, הרי כל המים זרמו לתוך התעלות, וגם הקשר החוצה ניתח, ואז היא רצה בין העמדות ומשמשת קשרית. מה עושים? בינתיים היא מגלה שהנשק רטוב, בעמדות רטוב, והנשק והתחמושת. אז היא מגייסת את הבנות, הן רצות בתוך התעלה, הולכות לבונקר, לוקחות תחמושת היד, תחמושת לנשק היה מספיק, תחמושת לנשק, והן רצות לעמדות, מחליפות להן תהליך לייבש, לוקחות את זה, מפרקות אותו, יבשות ומחזירות בחזרה, ובצורה כזאת היה תחמושת כל הזמן בעמדות. בדרך היא פוגשת חברים שחלקם כבר מתים, עוצמת את עיניהם, וחלק היא גוררת פנימה לתוך הבונקר, ונגמר הקרב. אחרי הניצחון, אבל אף אחד, כולם יושבים שפופים, לא יודעים מה, יודעים כבר שחסרים להם החברים, כמה, מעל 10-15, לא כל כך ברור להם, אבל למחרת בבוקר הם קוברים אותם, נמצאים אותם בתוך התעלות, חלקם חזוקים בקרב פנים אל פנים, אבל היא בערב, אחרי שכולם יושבים שפופים, מה היא עושה? תכין ארוחת ערב, כי צריך להכין ארוחת ערב, כי צריך לאכול, אולי מחר יהיה עוד יום קרב. אותה שמחה הענקית הזאת בנבואה, היא חגגה אצלנו את חגיגות ה-90. בעלה נפטר כמה שנים קודם, אבל היא, בניה, נכדיה וניניה, עשתה פה, שבת, עם הכל. עוד שמחה, עוד אחרת. רגע, אחרי הגביעים, אני לקחת הגביעים ו... רגע, תודה לגביעים, רק שנייה, אני רק רוצה להגיד שהחיבור הזה, הנה, זה הקטרסיס אולי שלהם, נתן לנו את הדבר היקר הזה. מה קרה, איך הגיעו הגביעים? הגביעים בכיס של הקצין המצרי הזה שלא שרד את הקרב, אחד מ-100 הגביעות שמסביב למחנה. והחזירו אותו לבעלים החוקיים, והיא העבירה אותו אלינו כדי שאני אספר את זה. שאל אותי מישהו על גרעין אחדות, אז בכל זאת הדבר הקצרצר, הציור הזה. הציור הזה הוא סיפור, סיפור נורא פיקנטי. שבוע ימים לפני שאנחנו פותחים את המוזיאום, אני נוסע הביתה ומצלצל לחבר. הוא אומר לי, תשמע, יש לי חבר שיושב עכשיו אצל חבר שלו בבני ברק, בניחום אבלים. אלי גרוסמן בבני ברק. בסדר. הוא אומר, אלי גרוסמן מוציא מעטפה חומה ומתוכה הוא מוציא ציור, והוא אומר, זה אבא שלי צייר, אבא שלי היה לגרעין אחדות. גרעין אחדות, להזכירכם, זה אותו גרעין שיורד ומחליף את אנשי גרעות המזרח. למה הם לא שורדים אותה? למה הם לא עושים? שנה וחצי אמרת. אין לי את הזמן לספר, אלא אם כן הוא ירשה לי. הוא מסיים הציור. זהו, כי הוא צריך לדעת. אבל תשאלו אותי אחר כך. שאנחנו במק. בסדר. בקיצור, הציור הזה, שנייה. הוא מראה את הציור. טוב, אני שומע ציור בעוד יצחק, אני עושה יוטרן, אני מצטל אנחנו ברוך לנו, אנחנו, יש לנו פה אטרקציה, לוקח אותו מבעוד יצחק, אנחנו נוסעים אליו לבברה, אני מקוד מצלצל אליו ואומר לו, תשמע, אלי, שלום, דבר צביקי, אני רוצה לבוא לניחום, אני אומר, מי אתה? אני אומר, אני צביקי מהלום ימור, אתה רוצה את התמונה. זה הקשר של ה... החיבור בין הזה, נעמד במצב הרוח, היה כתוב בשבוע, בעיתון. מצב הרוח, שמה? זה שלום, זה לא שלום. המצב הרוח זה עיתון, מי שלא יודע, שהוא מופעה בשבוע, מופץ, ושם כל אחד של המגזר, ושם כל הסיפורים שקוראים בין שני לשלישי, ואסור לראות את הזמן התפילה, אז שם כתוב, שקיבוץ הלומים עונה ופותח את המוזיאון הקטן. הוא עשה אחד ועוד אחד, הוא שייך למגזר, ואמר לו, נחום ואני נסענו אליו, סיפרנו לו על בית אבים, כי הוא לא כל כך ידע, ונחום הוא שופע והכיר את כל הסיפור של הדברים. מה הסיפור של הציור הזה? הוא הגיע אליו והלך
יחד עם חטיבת הפלמ"ח, הגיע לעינה. פה לא היה להם הרבה מה לעשות חוץ מאשר לשבת תחת כזאת, כי אי אפשר עוד לעשות שום דבר. נכנס אחד בתי הילדים, לא ברור לנו איך הוא מצא צבעים, אבל כנראה שבבתי הילדים הוא מצא את זה. עלוקה ברורה, גזר ממנה את הדבר הזה, וצייר את הסיור הראשון שלו כשהגענו אליו הביתה. כל הבית שלו מלא ציורים, הוא אמר לי, אלי, שאבא שלו התחיל לצייר פה, ומשם כל הבית שלו מלא ציורים לפי. אלי, חבר טוב, מגיע פעמיים בשנה, אנחנו הולכים לפרוט מלאכים, את התמונה הוא הפקיד, כתבתי לו על איזה יד טרלט או משהו ש... אנחנו לוקחים את התמונה לפי כתוב אצלנו, מן התמונה אצלנו. מה שמראה שאפשר כאן לנסות לעבוד המון חיבורים דרך הסיפור הזה. צביקי, אישה טוב, גדול. אפשר להפסיד. תודה רבה רבה לצביקי. אנחנו יורדים למטה, קצת קפה, קצת...